הצופים. ציטוט מספר עניין היהודים. ירושלים העטויה דוק של ירח וקווי הרקיע המופלאים שלה עשו עליי רושם עז. נהדרת בבואתם של מצודת ציון ושל מגדל דוד. הרחובות מלאו חבורות של יהודים המטיילים להנאתם לאור הירח. קודם כל, ירושלמי זה לא ביטוי של מקום שבו נולדת. ירושלמי זה גזע. זאת אומרת, אתה, לא יודע אם אנחנו צריכים לספר את זה, אבל אתה מראיין אותי פה ברמת השרון. כך שזה ממש לא משנה. ירושלים זה התחושות שלך אל העיר הזאת. מה אתה מבין על מקומה של העיר הזאת בהוויה היהודית הישראלית, בהוויית הגעגוע הגדול? מה מקומה של העיר הזאת ותרומתה לכך שאנחנו שנינו יושבים עכשיו כאן אחרי 2000 שנות גלות ואתה מראיין אותי בארץ ישראל? זאת ירושלים, לגביי לפחות. ירושלים זה איזשהו מקום, הייתי אומר, שהיא איננה מעבר, היא יעד, היא מטרה. זאת אומרת, יש ערים שאתה עובר בהן כדי להגיע אל איזושהי עיר אחרת, והן בדרך. ירושלים היא היעד, היא לא בדרך לשום מקום, כי אתה רוצה לנסוע לירושלים, אתה נוסע לעיר ירושלים, ושם אתה כבר נמצא. זאת ירושלים בשבילי, אבל אם אני אתחיל עכשיו לדבר בשבחה של העיר הזאת ומה מקומה בהוויה היהודית, אני חושב שאנחנו נגמור בערב. כך שאני אומר, לגבי ירושלים היא הסיבה והכוח שהניע עם שלם אחרי 2000 שנות גלות לחזור אל אותה ארץ, אל אותה שפה, אל אותם מקומות, מה שזה פלא כמעט שמימי, בלתי מובן בצורה, זאת אומרת, אין בזה כמעט היגיון, וזו תרומתה של העיר ירושלים לעם היהודי. הנוף היה אותו נוף, מקודש לאנושות, משופע בסמלים דתיים של עמים רבים מתקופות שונות, אבל עכשיו נתווסף אליו יסוד חדש, רב עוצמה ומלא שמחה, החיים. ירושלים הפכה גוף אדיר, חי ונושם. מחוץ לחומות הייתה התמונה שונה לגמרי. כאן הוקמו רבעים חדשים, הותקנה רכבת חשמלית עירונית. נסללו רחובות, ניטעו עצים, נשתלו מדשאות וגנים שהחיו את השכונות הצפופות ואת הסדרות. נוסדו מוסדות לימוד וחינוך. נבנו בנייני מסחר ובתי מגורים מפוארים ונפתחו מקומות בילוי. זאת הייתה מטרופולין בינלאומית. שלום לך, ירושלים. זאת אומנם קלישאה, אבל היא גם נכונה מאוד. ירושלים היא לב, היא לב וליבה. לב העם היהודי. אתה לא יכול לחלק לב, אתה לא יכול להתחלק עם הלב שלך, עם מישהו אחר, כי אז נותרת גבייה. ולכן אני אומר, היא הלב שמפעיל ומזרים את הדם לכל התפוצות, אל כל העם היהודי, באשר הוא גם בארץ ישראל וגם מחוץ לארץ ישראל. זאת תחושתי לגבי העיר ירושלים ומקומה. ירושלים והגעגוע לירושלים, והתפילות שהתפללו 3 פעמים ביום ואמרו לירושלים עירך ברחמים תשוב, הם שהחזירו אותנו הנה. אחרת היינו מתבוללים, אחרת היינו נשכחים ומתערבבים בעמים אחרים, כמו שאומות גדולות, אימפריות גדולות, פשוט התעדו בעבר ולא חזרו אל המקום שבו היו. עכשיו, אשר לקשר שלי איתו, יש 3 דברים שהייתי רוצה לספר לך. אחד,
זה הפרצוף שלו, פסל שלו, שחור, שהיה מונח אצלנו על הרדיו, אותו רדיו ששמענו בו את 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 תוכנית החלוקה, את כן, תוכנית החלוקה. כ"ט בנובמבר. כ"ט בנובמבר, זה היה אורוגוואי, יש, זה, כן, זה תוכנית החלוקה. ואני תמיד תמהתי, לא הבנתי למה, אבל הפסל שהיה כולו שחור, היה לו פה, מאחור, היה לו חור. ואז סיפר לי אבי, כששאלתי אותו, למה החור הזה, מי זה ש... אז הוא אמר שהיה רב שבא לבקר אותו, ואמר זה, ולא תעשה לך פסל וכל מסכה, צריך לחורר איזה חור, צריך את המושלמות הזאת, צריך לקלקל אותה באיזושהי צורה, ואז מותר לו להחזיק את הפסל. דבר שני, היה לנו בבית, ויש לי אותו, ואני ממליץ לך לצלם אותו, הוא נמצא בדירה שלי בעיר ירושלים, באבו טור, כל כתביו של הרצל, זאת אומרת, פרצופו של הרצל, וכל אלט נוילנד, זאת אומרת, כל מדינת היהודים רשומה בו, ויוצרת את דמות פרצופו, עם הזקן. וזה דבר אחד של קשר אליו כל הזמן שאני רואה. ועכשיו אתה הולך להיות המום. אני הייתי בקברו של הרצל, במקום שהוא בו נח את מנוחת העולמים שלו, לפניו. לפניו. אני גרתי בשכונה שנקראה שכונת בית הכרם בירושלים. והיה שם למעלה את הגבעה, עוד לא היה כלום. הגבעה קראו לה שרפה. והתחילו לדבר על כך שביום יבוא ויביאו את הרצל, יביאו אותו מחוץ לארץ, מדבר ילד קטן, יביאו אותו מחוץ לארץ וקברו יהיה בראש הגבעה הזאת שנקראת השרפה. ואז אנחנו ילדים, אנחנו הולכים, אנחנו רואים תכונה שמה. אנחנו רואים תכונה, אנחנו רואים בנייה, ואנחנו רואים בור גדול, עמוק מאוד וסולם. ומה עושים ילדים שרואים בור עם סולם? יורדים למטה. וירדנו למטה ועמדנו שם, בבור, למטה, למטה, למטה. וידענו שאל המקום הזה יביאו את הרצל. עוד מעט יהיה הטקס ויהיה הכל, ואז הוא יבוא לפה. ואני הייתי, ואמרנו לעצמנו, אז שיצאנו, היינו בקבר של הרצל עוד לפניו. הגענו, אנחנו היינו שם לפניו. ירדנו לתוך הבור. אני לא אשכח את החוויה הזאת כל ימי חיי. ואני כל הזמן, למי שאני מספר את זה, אומר, מה פתאום? אני אומר, אני נשבע לך, אני הייתי בקבר שלו, במקום שבו הוא נח את מנוחת העולמים שלו, אני הייתי לפניו. פשוט הביאו אותו מחוץ לארץ, ואז אי אפשר היה כבר להתקרב, כי היו המון אנשים, והיו דגלים, והיה איזה ריבוע כזה מעל הקבר, אני זוכר משהו מרובע, ועמדנו מרחוק, אמרנו, מה אתם חכמים גדולים? אני הייתי שם, עכשיו אני לא יכול להתקרב, בסדר, אבל אני כבר הייתי שם למטה, למטה, לא למעלה, למטה אני הייתי, לפניו. אני קיבלתי את פניו עוד לפני הרבה הרבה אחרים, מלמטה. אז אלף שלושת שלושת נקודות המגע שלי עם חוזה מדינת היהודים. ירושלים, ירושלים, ירושלים. אם הייתה לי הזכות לשבת עם הרצל ולדבר איתו, אז הייתי אומר לו שבהתגשמותו של חלום יש מעלה אדירה, אבל יש גם מגרעות רבות. שחלום מתגשם, זה הדבר הנפלא ביותר שיכולת לייחל לו. חלמת כל כך הרבה זמן, והנה החלום מתגשם. והנה חלומך קם ונהיה. אבל ברגע שהחלום מתגשם, נוצר חלל אדיר, שאין יותר את אותו כוח מניע, את אותה רוח גבית, הגעגוע העצום. והחלום שרצה להיות מוגשם בעיר ירושלים, הוא זה שגרם לכך שאנשים יתפללו בבתיהם לאורך הזמנים, עד שיתגשם להם חלומם. והחלום היה להגיע בחזרה הביתה לארץ ישראל, ולירושלים עירך
ברחמים תשוב. העיר כמרכז, לא אמרו לפתח תקווה עירך, לחיפה עירך, ליבנה עירך, עם כל הכבוד לערים האלה, לירושלים, לציון, העיר ירושלים. והחלום התגשם. עכשיו אני מגיע לחלק השני של התגשמות חלום שיש במגרעות, לא מעטות. החלום התגשם ואתה כבר כאן, ואתה כבר מהלך ברחובות ירושלים. מדבר בשפה שחלמת שתדבר כשיבוא היום ותגיע לשם. והרוח הגבית הזאת שהביאה אותך הנה, שמה אותך פה, ועכשיו אתה פתאום עומד בפני חלל עצום. הגענו, זה היה החלום, ואנחנו פה, אנחנו מהלכים ברחובותיה של העיר ירושלים. ועכשיו חסר, אני מתגעגע עכשיו לגעגוע, ההוא. בלי געגוע ובלי חלום שאנחנו צריכים אליו ללכת, אין לנו רוח גבית. אנחנו פה עכשיו. הייתי אומר לו, לו פגשתי אותו, אתה חייב עכשיו לתת מסר חדש, מסר סוציאלי, מסר חברתי, מסר של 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 יחד בשסע שעובר בינינו מאחד לשני. קיבוץ גלויות באו מכל תפוצות, מאיפה לא הגיעו הנה, כמה גלויות הגיעו הנה, ואיך הדבר הזה הופך עכשיו לעם שיש בו ערבות אישית, שיש בו געגוע מחודש, שיש בו מסר חדש, שיש בו רעיון חדש. בתור אחד שאמרת, אם תרצו אין זו אגדה, המצאנה לנו היום, אם תרצו אין זו אגדה חדשה, עם מסר חדש, כי מה שקורה הוא, הגענו אל הבית הלאומי, יש לנו את הבית בתפארתו, אנחנו עכשיו צריכים החזקה מחודשת, maintenance חדש, מסר חדש, חלום חדש, געגוע חדש ללכת אליו. כי אם אנחנו לא הולכים אל איזשהו מקום, מונעים על ידי רוח גבית שמוליכה אותנו, אנחנו עומדים במקום. ולעמוד במקום פירושו ללכת אחורה. אם הייתי פוגש אותו, אז זה מה שהייתי אומר לו. בית אבי עומד עדיין שם. דיברנו על מפגש דמיוני שלך עם הרצל. וכבר אמרת לך מה הייתי אומר לו. נכון, אבל מסתבר שלאביך, זיכרונו לברכה, כן. היה מפגש ממש לא דמיוני. היה מפגש אמיתי שהוא אפילו תיעד בכתובים. ואם תוכל לחלוק לנו חלק מדבריו של אביך, זה יהיה פשוט נפלא. הנה, זה כתב היד. והוא נקרא העיניים השחורות, וזה מפגש של בני נוער ציוני עם הרצל. והוא כותב אבי כך, עשרות צעירים נסוכי שיכרון לאום התנוענו הנה והנה, אלה יקשטו את האולם המיועד לישיבה, ואחרים לתחנת הרכבת צעדיהם ייקונו. כולם אחוזי משמעת ומלומדי קבלת פנים, מגוהצים ולבושי מכלול מכף רגלם ועד קודקודם. בחזה לא יחסר הסרט וביד לא תעדר הכפפה, והעיניים קלות וצופות למרחקים, רק שני פסים מבריקים ממושכים ארוכים בגלות, תראינה ולא תדע נמה, והלב יהמה כחלילים ומטרב ינו, כמעט תקצר הנשימה מציפייה וחזרם רעד על פנינו יעבור. זה הוא מתאר את הציפייה להרצל שעוד מעט יגיע. ובעודנו כהלומי יין שוגים בהזיות ובדמיונות עתיד, ניצבה המרכבה לעינינו, ודרך אשנבה יציץ הגואל המקווה. הידד אלי, הידד, הידד. ואז הוא מתאר את מה שהרצל, אני מבין שהוא מתרגם אותו, כי זה לא הייתה שפתו של הרצל. לטבוע אתכם באתי, את אלבון עמנו באתי, לסדר תוכנית לחיים בערב הזה. לא, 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 לא במחאות נסתפק על מצבנו הגרוע, אלא בדרישות קבל עם על אשר שללו מאיתנו, כי אומתנו סללה והתוותה הדרך של הצדק והמוסר העולמי, ואתה לא ירשו לנו זדים להניח עליה כף רגלה. עליכם להתעודד ולהזדיין בסבלנות, לצעוד קדימה לקראת העתיד באומץ רוח, בלי הבית אחורנית. זה מה שאני קורא לך, זה התרשמויות של ילד צעיר שמסתכל עליו, והוא קורא,
הוא קורא לכל המאמר שלו העיניים השחורות. זאת אומרת, זה מה שהרשים אותו ביותר, חלומות ושרעפי אדם, סבלנות ואומץ רוח, קורבנות וניצחון, דומה שלא תוכל להיות אחרת ותולדת הדמים תעיד. הנה העיניים השחורות, הוזות, מתיזות ניצוצות תוחלת, גיצי גאולה קרובים, הבו ליבות מוצקים ודם רותח, הבו קורבנות של אמונה ועוז, ואם תרצו, אין זו אגדה. תשמע, זה ילד קטן שראה אותו במו עיניו, וזה אבי, משה דוד גאון. שבת בירושלים. הם עברו בנחת ברחובות היפים של העיר החדשה. בצהריים עוד המו הסמטאות אדם, ועכשיו כבאורח פלא ההמולן אדמה. כמות המכוניות שנסעו ברחובות קטנה במידה ניכרת, והחנויות נסגרו זו אחר זו. השבת ירדה בחגיגיות על העיר רוכשת החיים. שומרי המסורת החלו נוהרים לבתי הכנסת. מלבד בית המקדש, היו בעיר העתיקה ובעיר החדשה בתי כנסת נוספים, לכבודו של האל הבלתי נראה, ששכינתו שורה על עם ישראל, הגולה זה אלפי שנים. תשמע, יש בלי סוף שירים לירושלים, ממש בלי סוף. יש מעל פסגת הרצופים כמובן, יש ציון תמתי ויש ירושלים של זהב, ואתה תתפלא, יש שיר אחד שאני שר אותו הרבה בהופעות, ואני מאוד מאוד אוהב אותו. זה שיר של יוסף שריג שנהרג במלחמת יום הכיפורים, שאבא שלו היה נחום שריג, שהיה מפקד חטיבת הנגב במלחמת השחרור. הוא כתב שיר אור וירושלים, ש... לא יודע, זה שיר של אדם שאיננו ירושלמי, בן הדור הזה כבר, אתה מבין? זה איש שלא חווה את חוויית הגלות ואת הגעגוע במרחקים. והנה הוא כותב שיר געגועים נפלא ונהדר, בן קיבוץ, שלהבדיל מאחרים, לא חש על בשרו את כאב הגלות ואת אימי הגעגוע הצורב. והוא כותב שיר של בדרכו שלו, כמובן, שיר געגועים מן היפים ביותר לעיר ירושלים וליופייה של ירושלים. אז תתפלא, בעודי שר הרבה מאוד שירים לעיר, את אור וירושלים אני אוהב יותר מכולם. תודה לכם, לכבוד יחשב לי. לכבוד יחשב לי להיות חלק מן היצירה הגדולה הזאת שנקראת מוזיאון הרצל, וסיפורו הגדול של חוזה המדינה. באמת לכבוד גדול, ותודה לכם שבאתם.